התחיל בפסוק שאמרנו עכשיו, יוודע בגויים לעינינו נקמת דם עבדיך השפוך, השב לשכנינו שבעתיים על חיקם, חרפתם אשר חרפוך השם, וגם תבוא לפניך ענקת אסיר, כגודל זרועך הותר בני תמותה. כן, בפסוקים האלה בתהילים, אנחנו מחזיקים את המתח בין שני הדברים שאנחנו נמצאים בתוכם בצורה מאוד חריפה. כי מצד אחד, אנחנו עסוקים בנקמת דם עבדיך השפוך, ולא רק נקמת במובן של להשיב דם תחת דם, שגם זה ראוי וחשוב, אלא במובן של שיקום עצמי, של שינוי כל המציאות, זה צד אחד. השב לשכנו שבעתיים על חיקם שלא יוכלו עוד להרים ראש, שלא יהיה עוד מסנאיך נשאו ראש, שזה לא יוכל לקרות. ומצד שני, תבוא לפניך ענקת אסיר. אנחנו במציאות שאכן ענקת אסיר חייבת להישמע ולא אסיר אחד, 240 אסירים. אנחנו מתפללים להשם כגודל זרועך הותר, כלומר שחרר, פדה בני תמותה, את בני אדם, בני עמך, כן? גם זה וגם זה. בתפילה, קודם כל צריך לומר, אפשר להתפלל על הכל. כן, זה כוחה של תפילה. בתפילה אין סתירות, כלפי שמיה אין סתירות. בתפילה אפשר להתפלל גם על מה שנראה בלתי פתיר במונחי שכל של בני אדם. אנחנו מתפלל על הכל, גם את זה וגם את זה. במציאות אנחנו צריכים להכריע בין ערכים, צריך לראות מה לעשות. אז עכשיו אני אומר ממש בקיצור נמרץ, לעניות דעתי, אני אומר, אמרתי את זה לפני ערב ישיבת הממשלה, למי ששאל בלי פרטים, ואני אומר את זה גם עכשיו, כאילו באותו אופן, וזה לא אמירה כאילו פשוטה או כן, ברורה. באמת הסוגיה היא סוגיה מורכבת מאוד, מסובכת מאוד, ועיקר תפילתי הייתה, תפילתי בפועל, ואני מקווה שגם תפילתכם, הייתה תקנם בעיצה טובה מלפניך, למנהיגי ישראל, כי זו באמת שאלה מאוד מאוד קשה. ואני רוצה לומר, כי קראתי אתמול, לא שמעתי, אבל קראתי ציטוט של שר הביטחון, של גלנט, במסיבת העיתונאים. אני מקווה שהציטוט הוא נכון. אני חושב שהוא אמר דברים ראויים, שאותם צריך לומר במצב הזה. הוא אמר, אני מודה למתנגדים לעסקה, ויש סיבות טובות להתנגד לעסקה, למרות שאני תמכתי, ויש כאן חששות כבדים, וראוי שיהיה ויכוח. וכך צריך להיות ויכוח, כאילו, או כך צריכה להיות מחלוקת שעניינית והיא מבינה את שני הצדדים, ואין צד טוב וצד רע, כאילו, כן, הטובים והרעים בסיפור. אז טוב שאמר את הדברים האלה, כי ההתנגדות שנשמעה היא התנגדות ראויה, ואני לא מדבר רק על התנגדות של חברי עוצמה יהודית, גם כשבאתי להתכונן או לומר, אז יש גם כמה מומחים לביטחון, אנשים רציניים מאוד, שאינם חשודים בימניות, שהביעו התנגדות. יש סיבות טובות להתנגד, כמו שנזכרו אלה וסיבות אחרות, אפילו חשובות מהן. אז זה דבר ראשון. דבר שני, אני חושב שחשוב שמפלגת הציונות הדתית, עכשיו בלי קשר לעמדות הכלליות שלי כלפיה ואליה וכל, זה לא משנה עכשיו. מפלגת הציונות הדתית בסופו של דבר הצביעה בעד. לא אם זה, כי זה נכון או לא נכון. אלא כי לא טוב הדבר, כמו שאמרתי כבר לפני שבוע, שעמדות בסוגיות האלה או בכל סוגיה תמיד מתחלקות לפי אותם שוחות, לפי אותם בריקדות. כל מי שמימין או כל מי שדתי אומר מה שצופה ממנו, וכל מי שלא אומר מה שמצופה ממנו. הרי זה לא שאלה של ארץ ישראל השלמה, נכון? וזה לא קשור לזה בכלל, והדאגה לחטופים צריכה להיות דאגה משותפת לכל יהודי, לכל אדם מישראל, באותה מידה צריך להיות אכפת לו, ולא משנה אם הוא ימני או שמאלני, וברור או דתי או לא וכולי, כל אדם ישראל באותה מידה, והדאגה שהתוצאות של העסקה לא יהיו שתהיה יותר שפיכות דמים, או שחס וחלילה הפעולה המלחמתית תיפסק ולא נגיע להישגים שאנחנו צריכים להגיע, צריכה להיות משותפת לכל אדם עד הקצה השמאלי, אם הוא אדם שפוי, אם הוא אדם ישר. אז כולם צריכים לדאוג לזה. עכשיו צריך לראות מה עושים, צריך להעריך את המציאות בעומדן אמיתי ולשקול, ולא לעמוד בשוחות הרגילות, שכל מי שמימין צועק ככה, או כל מי ששמאל צועק ככה, וכולי, שזה מזעזע וזה מחלק את העם על סוגיה שהעם לא צריך להתחלק עליה, אפשר לחלוק עליה. יכול להיות ויכוח, צריך להיות ויכוח, חייב להיות ויכוח בסוגיה כזאת. אוי ואבוי אם לא יהיה ויכוח בסוגיה כזאת. מוכרח להיות. אלה שאלות כבדות ביותר.
אבל שיעריכו כולם באמת את המשקל של הדברים השונים, ויגיעו למסקנה, ושאנשים יאמרו ההפך, שמישהו בליכוד יאמר ההפך, שמישהו אצל גנץ יאמר ההפך, כשיהיה ויכוח אמיתי. אז יישר כוח שלמרות לחץ ציבורי ולמרות הדימוי ולמרות שהם אמרו וכו' וכו', ברגע האמת שקלו שיקול אמיתי והחליטו החלטה שהיא לא, אני אומר לציונותית, שהיא לא לפי השוחות הרגילות, ואני לא אומר אם היא נכונה או לא נכונה. אבל טוב שבנקודה הזאת החליטו החלטה לגופו של עניין, החלטה של אמת, ששוקלת שיקולים של אמת. גם אם אנחנו לא יודעים מאמיתית, כן? זו שאלה אחרת. והלוואי שבכל סוגיה וסוגיה כך תהיה התנהגות. אני אומר, זה, אני אומר, יישר כוח, קודם כל, דבר ראשון. עכשיו, שני. עכשיו, לגופו של עניין. אני חוזר על היסודות ואומר את המסקנות ממש בתמצות לעניות דעתי, כאילו מה שאני חושב, לא אומר שאין פה אמת ושקר, כפי שכבר אמרתי. אמרתי, הסוגיה של חטיפת השבויים במקרה הזה, היא סוגיה לאומית המדרגה הראשונה, והיא מטרה עליונה של המלחמה, שנייה רק לניצחון על חמאס ולהבטחת השינוי של, יסודי של המצב, כדי שעם ישראל יוכל לשבת בארצו בנחת, ושבשום אופן לא יותר איום. שנייה, אבל היא מטרה עליונה. זאת ההגדרה. יותר מזה, הכישלון המוחלט של מדינת ישראל וצבא ההגנה לישראל להגן על אזרחיו שבגללו נחטפו אזרחים וכו' וחיילים, הוא גם סיבה שמדינת ישראל תעשה המון, הרבה, כן? בשביל לשחרר אותם, שזו מחויבות יסודית של המדינה, וגם אמירה שהמדינה שלא הצליחה לקחת אחריות, לא בזדון, אבל לא הצליחה לקחת אחריות, ובפועל אזרחים היו מופקרים לציפורני הטרף של אויבינו, אז מדינת ישראל חייבת לעשות הרבה בשביל לעשות את זה, וקודם כל דרך הצבא שלה ודרך המלחמה שלה. אז זה היסוד האחד. היסוד השני הוא שאסור שעסקת חילופי שבויים תפגע במלחמה, כלומר במטרה הראשונה, בשום אופן. ואם היא תפגע בה, זה אסון. כן? זה צריך לומר בצורה הכי ישירה והכי ברורה. שלוש, שכל עסקה שנעשית, גם לפי העיקרון הכללי של אין פודים את השבויים יותר מכדי דמיהם מפני תיקון העולם, אבל למעלה מזה, שפה לא מדובר על כסף, אלא מדובר על פיקוח נפש, על שפיכות דמים עתידית, כל עסקה שנעשית צריך לשאול את השאלה, האם אנחנו לא מגבירים משמעותית שפיכות דמים בעתיד. זה אלה שלוש העקרונות שעליהם דיברנו. דבר נוסף שצריך לומר אותו באופן ריאלי או טקטי, כיוון שהמשימה של פדיון השבויים היא משימה מאוד מאוד משמעותית, בהינתן שאין לצבא ההגנה לישראל יכולת לעשות פעולה צבאית, הדרך להבטיח, הדרך המעשית, הטקטית, להבטיח שבסופו של דבר הם יישארו בחיים והמנוולים בצד השני לא ירצחו אותם, ואנחנו רוצים להבטיח שהם יישארו בחיים ולא ירצחו אותם, זה שהם יחשבו שהם יכולים לקבל משהו. אם הם לא יחשבו שהם יכולים לקבל שום דבר, אז הם ירצחו אותם. זה, אני אומר, בפועל, טקטית, זה אילוץ שאנחנו נמצאים בתוכו, אחרי האסון הזה שקרה לנו, ואחרי הכישלון שקרה לנו, זאת עובדה. אני, לאור הנתונים האלה, אני אומר את הדברים הבאים, כמו שאני אומר, אמרתי אותם לפני ישיבת הממשלה, ודעתי נשארה אותו דבר, היא לא השתנתה מהותית, ואני אומר אותם שוב ברמה הערכית, כיוון שיש דברים שצריך לומר בענווה שאני לא מבין בהם, וכל אדם צריך לומר בענווה שלא מביא מהם. אני לא מכיר את כל שיקולי המדיניות, ולא יכול להעריך את השיקולים הצבאיים. אז נאמר אותם ברמה העקרונית. לעניות דעתי, אם אני מתבונן בשאלת שחרור המחבלים, הצעירים או אנשים, אני חושב שלא, כמו שאתה אמרת, אבל זה הערכה אחרת. אני חושב שדווקא בשיקול הכולל, המחיר שמדינת ישראל משלמת כאן הוא מחיר נסבל, מחיר ריאלי. אני אסביר למה. א', מפני שמבחינה תודעתית, מבחינת החמאס, זה הפסד, זה לא ניצחון, כמו שבסוף מה שנאמר זה משחררים נשים ונערים. עכשיו נכון שיש בין הנשים והנערים האלה כאלה שלקחו סכין וכו', או שאפילו אחזו בנשק, חלקם, אני עברתי לרשימה. כן, אני אומר את זה באחריות. חלק הם הפגנות, פעילויות, זה, אבנים, דברים כאלה, פעילויות כלליות. יש כאלה אלפים ועשרות אלפים ביהודה ושומרון, כמוהם. הם לא משנים, האנשים האלה לא משנים את המאזן האסטרטגי בשום מובן. לא מדובר על מחבלים בכירים, לא מדובר על מפקדים, לא מדובר אפילו על אנשים מבוגרים, אלא מדובר על כל מיני בודדים שהשתתפו או בפעולות מסוימות, כאילו שעשו, שניסו לי להרוג וכולי, יש כאלה, שלקחו סכין, ניסו להרוג, או שהשתתפו בהפגנות עם אבנים, או כל מיני כאלה, מפרי סדר ודברים מן הסוג הזה, זה סדר הגודל. זה לא הישג לחמאס.
כן? גם ברמה הצהרתית, זה לא הישג לחמאס, הם לא הצליחו להשיג את מה שהם באמת רוצים במקרה הזה, וזה גם לא נטילת סיכון שיש בה משהו שהוא משנה באופן מהותי את המצב. אנחנו בכל מקרה צריכים להתמודד עם אלפים כאלה, והם לא מוסיפים איזה כוח מי יודע מה. לכן, אני אומר, אחרי שאומר את זה, במובן של שחרורם, וכאשר מדובר על מספר שהוא בסך הכל מספר קטן ביחס לכמות האסירים הגדולה, והוא לא מהווה איזה הישג, והוא לא מייצר מוטיבציה. אפילו היחס של 1-3, זה לא שזה מייצר איזה מוטיבציה יוצא דופן, כן, וכולי. זה גם שונה מהותית מעסקאות אחרות. במצב הנתון, על רקע הכישלון של המדינה והאחריות שלה, ועל רקע זה שכל יום שעובר הוא סכנת נפשות למי שנמצא שם, אבל על רקע זה שיש שם ילדים קטנים, כן, ואימהות וכו' וכו', חושב שזה זה לא מחיר טוב, זה לא מחיר שצריך לחתחילה, צריך לשלם. בתוך הנתונים זה מחיר נסבל. זה לפי הבנתי וראוי לשלם אותו. במובן הזה אני תמכתי ואני תומך. לצד השני, מה תעשה העסקה למלחמה? אז אני אומר פה שני דברים, שני עקרונות, אחד שאני יודע ואחד שאני לא יודע בערך, כן? שני אני לא יודע. ברור שזה יאפשר לחמאס להתארגן. זה מרע את מצבנו הטקטי. נכון? זה כולם מבינים, נכון? זה, אין בזה ספק. גם לפני שצהל נכנס לעזה, היה לחמאס זמן להתארגן, ויותר מאשר עכשיו, מבחינת התנאים, כן? אנחנו לא היינו בפנים, כן? במובן הזה, זה לא שונה, לא שונה מהותית. כפי שאמרתי גם בדברים הראשונים שלי, זה אחריות של הצבא, בדברים המוקדמים שלי, זה אחריות של הצבא. ראוי שהצבא יעשה מבצעים כדי לחלץ אותם. לקיחת סיכון בהקשר הזה של הצבא היא חובה של המדינה. כן, לקיחת סיכון של הצבא, לא לסכן אזרחים בעתיד, אמרנו, אבל לקיחת סיכון של הצבא, ולכן גם לקיחת הסיכון של הצבא, שיש, יהיו כאן שינויים טקטיים וכולי, והצבא על זה נמצא על זה, וצהל נמצא על זה, וקורות המודיעין נמצאים על זה וכולי, יהיה ברמת מה שהוא חובתנו הלאומית, אני חושב. המרכיב השלישי, האם העסקה הזאת תביא חלילה להחלשת מעמדנו במלחמה או להפסקת המלחמה? זאת שאלה קריטית. וכאן אני אומר אם, ואני לא אומר בוודאי, כי אין לי יכולת להעריך את זה. אם, כמו שחוששים אחדים, כמו שנטען בישיבת הממשלה, כמו שטענים כמה מומחים, התוצאה של העסקה תהיה שזה ירפא את ידינו, שאנחנו לא נוכל להילחם, ולא נוכל להמשיך את הפעולה שלנו, אז היא אסון. היא לא רק אסורה, היא אסון. אני אומר בצורה הכי חריפה. אם מנהיגי המדינה, כמו שהם אומרים, יעמדו על שלהם, נגד לחץ מדעת הקהל בעולם, נגד העולם הערבי, נגד מניפולציות שיפעיל החמאס, והוא יפעיל, בטוח, כן, וכולי, גם תוך כדי. והם לא יחששו לעשות פעולות גם באמצע, ולא יתחשבו ברגשות המשפחות, אני אומר, זה נקודה משמעותית, לא יתחשבו ברגשות המשפחות, אלא רק בשתי השאלות הישירות, החיים של החטופים והיכולת להמשיך את המלחמה. לא הלחץ הרגשי, לא הלחץ הבינלאומי, ולא הלחץ הפסיכולוגי, ולא הבטחנו וכו', אלא ענייניות גמורה, כמו שנעשתה עד עכשיו, אני חושב. ולכן הצליחה להביא לעסקה שהמחיר שלה, כמו שאמרתי, הוא בסך הכל עוד סביר, מתקבל על הדעת. לא התחשבו, ויחזירו להם מנה אחת אפיים, גם זה יקרה בעוד יומיים אחרי שחרור של 20, אם החמאס יעשו משהו חס וחלילה, כן? וגם בעוד 5 ימים יהיה לחץ בינלאומי וכו'. המלחמה תימשך עד שמטרות המלחמה יושגו, היינו עד שהם יושמדו, כולל ראשיהם, ועד שלהם שום סיכוי להרים ראש, ועד שהמצב ישתנה. אז למרות שיש פה מחיר מסוים, הוא חלק מהמחיר שאנחנו חייבים לשלם בגלל ההקשר הזה. אם חלילה לא, זה יהיה אסון. לכן, יש כאן מרכיב שאני לא יודע להעריך אותו, הוא נמצא רק בהצהרות של ראשי המדינה, ויש חוששים שההצהרות האלה יעמדו מול מציאות קשה. ואני אומר רק את הדבר הבא, שאנחנו וכל עם ישראל צריכים לחזק את ראשי המדינה וצהל, להיות נחושים להמשיך במאבק ולא לסיים אותו, ולא לפחד ממניפולציות של הצד השני, ואם צריך, בדיוק כמו שיכולנו להגיד לא לעסקה, אז להגיד לא בעוד יומיים אם קורה משהו. כן, גם באמצע, ולא לעשות את החשבונות של מה יגידו וכו' וכו', ולהיות עזים וגיבורים. וזאת הדרך, כמו שנעשה עד עכשיו, להגיע לשחרור, אין דרך אחרת. עוד לחץ ועוד לחץ ועוד לחץ, ואז אפשר להגיע למשהו סביר. אם זה יקרה, זכינו, ואנחנו נתפלל שאכן אחינו ואחיותינו, ילדים וכו', אנשים וגם הגברים כמובן, יחזרו בשלום לביתם, והשם ייתן עצה טובה למנהיגנו ועוז וגבורה, לא לפחד ולא להיבהל, ולעשות כל מה שצריך גם אחרי העסקה, ולמרות שיהיו ימים קשים,
ולא פשוטים ומתוחים וכולי, הרי שהדברים ילכו כשורה, וגם יושג ההישג הזה, ובאמת הנפשות המסכנות האלה, זה מצב נורא שאי אפשר לשער, יחזרו לביתם, וגם אנחנו נשלים את העבודה הגדולה שמוטלת עלינו, ואת הניצחון, ואת חיסול האויבים שלנו, ואת שיקום עם ישראל, אמן.